הרב בני לאו. אנחנו ממשיכים במסע של תגלת פל 10 בתוך האזור שלנו, המסע שהתרחש במשך 3 שנים, 734 עד 732 לפני הספירה, ואת כל המסע הזה מתעדים הפרקים פרק ז', ח' וט' בנבואתו של ישעיהו הנביא. ראינו כבר את פרק ז' שמתאר את שני המפגשים הראשונים של ישעיהו עם אחז, אחז שקרוע בין שתי מפלגות, האחת שלוחצת אותו להצטרף לקואליציה של עמי האזור, ארם וישראל, כדי לבלום את עליית אשור. המפלגה השנייה לוחצת לפנות ולבקש סיוע וחסות מאשור נגד הקואליציה המרדנית הזאת. ומול שתי המפלגות האלה עמד הנביא בהתמדה, בהקשנות, שתי מילים בנבואה שלו, ישמר והשקט, שיהודה לא תהיה חלק מהמשחק של המלחמה הזאת. המפגש הראשון, אם אתם זוכרים, היה ליד הבריכה העליונה, בצפון הר הבית. יש לנו תיעודים ארכיאולוגיים שמתארים את מסילת שדה קובץ. שם עמד הנביא, הבן הראשון, שאר יישוב, והפציר במלך להיות יציב וחזק מול רצין ופקח, לא להיות במעגל. אם לא תאמינו, לא תאמנו. צריך אמונה, צריך חוסן. אחר כך התעצמה הקואליציה. ראינו את המלחמה שהייתה נגד ירושלים, הם לא יכלו לה. ואז תגלת פל 10 ממשיך במסע שלו, ואנחנו מגיעים ל-732. במפגש השני ראינו איך שאומר ישעיהו למלך אחז, בטרם ידע הנער מאוס ברע ובחור בטוב. יש כבר ילד שני, לילד קוראים אמנואל, ועוד בטרם ידע כבר לא יהיה עתיד, לא לארם ולא לישראל. ועכשיו אנחנו בפרק ח' ממשיכים למפגש השלישי. ולקראת המפגש השלישי, הנביא מצטווה לכתוב בחרת אנוש על גיליון גדול, זאת אומרת ממש מן שלט גדול, ובנוכחות עדים הוא צריך לכתוב את המילים על השלט, למהר שלל, חש בז. ממש אותיות גדולות כדי שכל אחד יוכל לקרוא את האותיות מרחוק, והמילים האלה בעצם הופכות להיות השם של הבן השלישי. המילים האלה הם ממש כמו סלוגן. אנחנו כאילו עולים עוד קומה עכשיו בקומת הנבואה. כאילו אנחנו נמצאים, מלווים את המסע, ואומרים עכשיו למהר, למהר שלל, או במילים יותר קצובות, חשבז. חשבז זאת אומרת, עכשיו, הכל קורה. והנביא מספר לנו, ממש במילים שלו, הוא מתאר איך הוא לוקח את העדים הנאמנים, ואקרב אל הנביאה, ותר ותלת בן, ואז בטרם ידע הנער קרוא אבי ואימי, אז יישא את חיל דמשק ואת שלל שומרון לפני מלך אשור. עדיין כל הנבואה הולכת אל הכיוון של אם אתה תאמין אחז, אם אתה תוריד את הפרופיל מההתערבות שלך לא לכאן ולא לכאן, אם אתה תצליח להיות יציב בתוך עולמך, אז בטרם ידע הנער קרוא אבי ואימי, זאת אומרת תוך השנה טיפול דמשק, טיפול שומרון, מלך אשור ייקח אותם ובך הוא לא יפגע. יש פה איזשהו ניסיון מאוד מאוד יציב של המלך לעצור את ההתערבות הפוליטית של הנביא, לעצור את ההתערבות הפוליטית של המלך, של מלך אחז. ואז הוא מוסיף עוד, יען כי מאס העם הזה את מי השילוח ההולכים לאט, ומסוס את רצין ובן רמליהו. הנה דיבור אל המפלגה שמנסה להציס את המלך ולגרום לו להצטרף לקואליציה האזורית. הוא ממש מפנה את העיניים ישירות אליהם, ואומר להם, אתם אלה שמואסים במי השילוח ההולכים לאט. זה ביטוי כל כך כל כך יפה. במקום לרצות את מי השילוח, אתם רוצים את רצין ובן רמליהו. מי השילוח הם אנחנו, מי השילוח הם לאט, הם הולכים לאט, הם אנחנו, והקצב הוא מאוד אינטימי שלנו. זה מאוד מאוד יפה לשים לב לביטוי הזה, מי השילוח הולכים לאט, ולהשוות אותם לפסוק שלכאורה בכלל, בכלל לא קשור אל הפרק שלנו. אם אתם זוכרים, כשיעקב נפגש עם עשיו לפני שיבתו לארץ, בבראשית פרק למד ג' פסוק י', אומר יעקב לעשיו, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נעלה לאיתי. לרגל המלאכה אשר לפניי, לרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. עשיו ניסה לרתום את יעקב שיבוא אל איתו לסעיר, ויעקב מסרב, מתחמק. אני את נעלה לאיתי. אומר רשי שם, בבראשית למד ג', מאיר בעדינות על המילה אני את נעלה לאיתי, אומר רשי, לאט שלי, כמו מי השילוח ההולכים לאט.
כל כך עדין, זה מקורו במדרש בראשית רבה. אומר המדרש, אומר רשי, כאילו יש לנו את מקור המים שלנו, ומקור המים שלנו הם אנחנו, זה הקצב שלנו, זו האינטימיות שלנו. כשאנחנו הולכים לחפש בורות, מעיינות אחרים, עם מקצב אחר, עם תרבות אחרת, בסופו של דבר אנחנו נתייבש, אנחנו נאבד את הנקודה הפנימית שלנו. זה בדיוק מה שאמר ישעיהו מקודם, אם לא תאמינו, לא תאמנו. אתם צריכים קשב עמוק עמוק פנימה לתוך כוח החיים הפנימיים שאתם חיים בתוכם יהודה. זוהי התמצית של נבואת ישעיהו לאחז גם כעת. אנחנו כבר במעגל השלישי, וכשהנביא שומע את אותה מפלגה שמואסת במאה השילוח, הוא מסוס את רצין ובן רמליהו, הוא מתאר שבמקום מאה השילוח הם יקבלו נהר שוטף. פסוק ח' כבר לא מדבר על ארם ולא מדבר על שומרון, אלא מדבר מה יקרה ביהודה. פסוק ז' וח' בפרק שלנו, לכן, הנה אדוני מעלה עליהם את מי הנהר העצומים והרבים, את מלך אשור, את כל כבודו, ועלה על כל אפיקיו, והלך על כל גדותיו, וחלף ביהודה שטף ועבר, עד צוואר יגיע, והיה מוטות כנפיו מלוא רוחב ארצך, עמנו אל. על המורדים יבוא שטף אדיר של מים מנהר החידקל הגדול, עליו ישבה אשור. מהנהר העצומים הם דימוי למלך אשור, לחיילים שלו, שישטפו את הארץ, יציפו את הנחלים, השיטפון יעלה עד צוואר ליהודה. ישעיהו מצרף לחזון שלו גם דמות של עוף דורס עם מוטת כנפיים גדולה. אתם רואים את הדמות הזאת של הלך חלף, שטף עד צווארך והיו מוטות כנפיו. פתאום הוא מדבר על מוטת הכנפיים, זה הסמל של הנשר האשורי, שיכול לחסות בכנפיו את מלוא ארצך, עמנואל. בעצם הפסוק שהוא משתמש בו כדרשן, נמצא בספר דברים, פרק כ"ח, שהקדוש ברוך הוא אומר, יישא אדוני עליך גוי מרחוק מקצה הארץ, כאשר ידע הנשר, גוי אשר לא תשמע לשונו, גוי אז פנים, אשר לא יישא פנים לזקן, ונער לא יכון. התיאור הזה שהאשורים יגיעו על יהודה, גם כנהר שוצף, גם כנשר שאתה לא יכול להבין אותו, והוא שוטף את ארצך, התמונה הזאת זאת הפעם הראשונה שישעיהו פונה למפלגה התוססת שמבקשת להצטרף למלחמה נגד אשור, ואומר, אתם תחטפו את זה בפנים שלכם. ואז ממשיך הסיפור. ממשיך הסיפור, כשהוא גומר לתאר את עוצמת אשור, הוא אומר לנו את הפסוק שאנחנו מכירים היטב בכל מיני שירים. הוא אומר, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל. הפסוקים הללו הם בעצם מתארים איזה לג כנגד המפלגה שתוססת לקרב. הוא אומר, רואו עמים וחוטו, התעזרו וחוטו, התעזרו וחוטו. הוא אומר, אתם כל הזמן רוצים להיעזר, זאת אומרת, ללבוש בגדי קרב, אתם מתגייסים, אתם מתלהבים, אבל חוטו. חוטו במובן הזה, אתם תשברו. זה כמו, אתם תעלו, תרדו, תעלו, תרדו, ואז הוא אומר להם את המשפט, עוצו עצה ותופר. בדרך כלל, מצטטים את הפסוק הזה כדי לומר, אנחנו ננצח, כי עמנו אל, שרים את זה, רוקדים את זה, כל פעם שיש איזה ניסיון להגיד, אנחנו חזקים, אז רוקדים, עמנו אל, עוצו עצה, דברו דבר ולא יקום. אני ממש זוכר כילד, בהפגנות של חרדים בבני ברק על כל מיני חוקים, היה רב גורן, רב ראשי, הפגינו נגדו על כל מיני דברים, ואני ממש זוכר את רחובות בני ברק רוקדים בסערה, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל. התודעה הזאת שתמיד השם נמצא איתי, אנחנו ננצח כי השם איתנו. אנחנו מכירים את זה בכל כך הרבה תופעות, אבל מה שישעיהו אומר זה בדיוק ההפך. ממש ההפך, הוא אומר, אתם אומרים שתנצחו, אנחנו נחזיק עמנו אל, אתם אומרים עמנו אל, אבל אתם טועים. ייתכן מאוד שגם בימים שלו, המפלגה התוססת הזאת שאומרת נצטרף לקואליציה, אמרו עמנו אל, אבל הוא אומר להם, אתם לא צודקים. אתם אומרים עמנו אל, אבל אני אומר לכם, כי כה אמר השם אליי בחזקת היד, וישרני מלכת בדרך העם הזה, כלומר, השם חייב אותי בכוח, בחוזק, ללכת אליכם ולומר, לא תאמרו לכל אשר יואר הזה, לא, אל תצטרף אליהם, את השם תקדישו, הוא מורחם, הוא מעריצכם.
כל מה שאתם עושים זה בעצם ניסיון למרוד בהשם. כשאתם מורדים במי השילוח ההולכים לאט, ואתם מבקשים להפוך אותנו לאיזושהי מדינה לוחמת, יחד עם ארם ואשור, ויחד עם ארם וישראל נגד אשור, אתם מחריבים את ישראל. אתם לא יודעים את השם. את מוראו לא תראו ולא תריצו, אתם מפספסים את העיקר. אומר להם ישעיהו, את השם צבאות, אותו תקדישו. תפסיקו להקדיש את הכוח, תתרכזו באמונה. אמונה פנימית. אחז ואנשיו לא היו מסוגלים להישען על השם. הפוליטיקה הייתה גדולה עליהם ובהם, אז הם נופלים. אנשי מפלגת המורדים, אלה שרוצים להלהיב אותו, למרוד באשור, הם אלה גם כן שיכולים להכשיל אותו. ואז מסיים ישעיהו במדרש נבואי ואומר את הפסוק, והיה למקדש ולאבן נגף ולצור מכשול לשני בתי ישראל, לפח ולמוקש ליושב ירושלים, וחשלו בם רבים ונפלו ונשברו ונוקשו ונלכדו. בעצם התורה מתארת בהרבה מקומות שבר שצפוי כשמישהו פורץ מעבר לתחום. כמו אם אתם זוכרים במעמד קבלת התורה בהר סיני, אומר אסור לכם לפרוץ, סקול יסקל או ירו יראה, אסור, אף אחד לא פורץ את ההר. אתם זוכרים במשכן את נדב ואביהו פורצים את התחום האסור, מיד מתים. גם העלאת הארון לירושלים בימי דוד, אתם זוכרים, מי שפורץ, פרץ עוזה. בכל המקומות האלה יש תחום שאומרים לך, של נעליך מעל רגליך. זה בדיוק, בדיוק מה שאומר ישעיהו הנביא למתפרצים לעלות למלחמה נגד אשור. כל אלה שרוממות עמנואל בגרונם וחרב פיפיות בידם, הם אלה שעלולים להכשיל ולהיכשל ולהילקד בפח. הם מנסים לאחוז בכוח בכיסא השם בעולם. הם מנסים לכוון את האלוהים לחליל שלהם. המקדש עצמו, אותו מקום מקודש, הוא עצמו יכול להפוך להיות לאבן נגף ולצור מכשול. ואז הוא מסיים את הפרק במקום מאוד מאוד קשה. כנראה שמה שלא כתוב כאן זה שאנחנו יודעים את זה מספר מלכים. אחז החליט למסור את מפתחות העיר לידי אשור. הוא פונה בספר מלכים בית פרק ט"ז אל תגלת פלסר ואומר לו, אני לא נלחם, עבדך ובנך אני, ואני מבקש ממך דבר אחד, תושיע אותי מיד ארם ומיד ישראל שקמים עליי. אני לא מסוגל לעמוד במלחמה המקומית, ולכן אני רוצה אותך שתושיע אותי. הרעיון הזה שאחז הופך להיות בנו ועבדו של מלך אשור, משנה באופן דרמטי את פניה של יהודה. המצב של יהודה לאחר קניית אשור, אנחנו לגמרי אשורים. יהודה חדלה לעבוד את השם. יהודה אוספת לתוכה בעזרת המלך, בעזרת הכהן, את כל מה שיש לאשור להציע. וכאן אנחנו באמצע הפרק שלנו, אנחנו בפסוק ט"ז, פתאום אנחנו מבינים שמה שעושה ישעיהו בשלב הזה, אין עם מי לדבר. מה הוא עושה? נכנס לבונקר. הוא מסתגר עם תלמידיו, עם האנשים המקורבים. הוא מתוך החדר הסגור, האטום שלו, הוא מתחיל להתנבא למשהו אחר. מה כתוב אצלנו? צור תעודה. חתום תורה בלימודיי. אתם שומעים את התמונה? צור תעודה. חתום תורה בלימודיי. זו תמונה של עכשיו אין עם מי לדבר. אז תסתגר פנימה, תדבר עם האנשים הקרובים אליך, עם לימודיך. כאן ישעיהו ממש מתגלה לנו כאיש של מורה עם תלמידים, לימודיי. תכתוב את הדברים, תעביר אותם לתוך תלמידיך וחיכיתי להשם. כאן היסוד של אף על פי שהתמהמע, הוא יבוא וחיכיתי להשם. עכשיו אני יודע שאני לא יכול לדבר, אין מלך שישמע את דבריי, אבל אני מחכה. זה חידוש גדול, גדול, שישעיהו מעביר לנו. אני יודע שיש נבואה, כרגע היא לא תתרחש, אז אני נסגר בתוך תלמידיי, צר תעודה, ואני מחכה להשם המסתיר פניו מבית יעקב, וקיוויתי לו. הנה אנוכי, והילדים אשר נתן לי השם, זוכרים, יש לי את שאר ישוב, יש לי את עמנואל, יש לי את למהר שלל חשבז, הילדים אשר נתן לי לאותות ולמופתים, אני מחכה להשם שיחזור להיות שוכן בציון. עוד יבוא חבקוק הנביא, כמאה שנה אחריו, ויגיד, כי עוד חזון למועד. הרעיון הזה שמצפים ומצפים, יודעים שהנבואה תהיה נבואת אמת, אבל עדיין לא. אנחנו צריכים
להגיד את הנבואה, אבל צרים אותה בתוך תעודה סגורה. התעודה הזאת, הסגורה של ישעיהו, הופכת להיות הנבואה שתמשיך לרחף בתוך החדר הפנימי שלו, והיא תפרוץ החוצה באיזושהי תקווה גדולה בראשית ימיו של חזקיהו המלך הבא.